פעם הרגשתי שלפיד הזאת משהו ממש ממש עיניו, אבל לא יודעת מאיפה להתחיל. זה נראה לך הגיוני שילדים משכונות מצוקה לא מקבלים את אותם הזדמנויות כמו שאנחנו מקבלים? ולמה יש לנו אופציה להתפתח שבאוגנדה או בווייטנאם אין? התחלנו בקטן. הבאנו את הטכנולוגיה לילדים בעלי מוגבלויות ולילדים בבתי חולים. לקחנו יהודים וערבים ונתנו להם לעבוד ביחד. משהו באמת מיוחד חווה שפעם בחיים. יאללה, שפעם! יאללה, נער מבסוטי! הקמנו את הבית ספר לסטארט-אפים שלנו, שילדים ונוער הם אלה שמדריכים בו. הפרויקטים הכביכול קטנים האלה דחפו אותנו להבין שהתשובה זה גרינהאוס. החממה הטכנולוגית שלנו שנועדה להקים קבוצות FRC. גרינהאוס זה להיות אבא ואמא. אתה מלמד אותם ואתה מכשיר אותם. אנחנו דואגים להם לספונסרים. אנחנו דואגים למצוא להם סדנה שהם יוכלו לעבוד בה. מטפחים אותם עד השלב האחרון. אנחנו לא סתם מסתפקים בלפתוח קבוצת FRC. אנחנו עושים הרבה יותר מזה. למה FRC? כי אם אתה מצליח לייצר קבוצת FRC שבאמת תפעל לאורך שנים במרחב כלשהו, אתה שינית לחלוטין את פני המרחב. אני חושבת שההוכחה שגרינהאוס באמת עובד, היה הרגע המכונן הזה שעורר שהקפטן של הקבוצה של מטלבוס, הוא זכה במגדל טכניון לשנתיים, ואיך שעלו לי דמעות בעיניים. I think everyone should be really excited about the GreenBlitz project to take FRC to Vietnam. So FIRST is excited to support the project to create a league in Vietnam. אנחנו נשמח ביחד איתכם וביחד עם GreenBlitz לראות איך אנחנו מצייעים לווייטנאם להצטרף לקהילה הגדולה של FIRST. בעצם כששמעתי שגרינהאוס ניצחו ברוקי אינספיריישן אוורד, זה נורא מרגש. זה אומר כאילו, וואלה, הצלחנו, עשינו את זה. אני חושבת שמה שמדהים על פרויקט של נצרת זה העובדה שלמרות הבדלי השפה הצלחנו לתקשר במצוא איזושהי דרך לפעול ביחד, באמת לעבוד ביחד וללמד אחד את השני המון. כשאברגרין עשו את הפגישת קבוצה הראשונה שלהם הבנתי שבאמת עשיתי את המטרה שלי שילדים מהיישוב שלי יהיה להם את אותה הזדמנות לחוות את מה שאני עברתי. עצם זה שהצלחנו לקחת חבורה של ילדים מוגן ולרשום אותם כקבוצת FTC שיש לה מקום להתחרות, זה נראה לי עשה את כל השינוי. והראיתי להם שגם הם יכולים לחלום בגדול ולהשיג את זה. פנו אלינו מונקונג בבקשה שנפתח שם קבוצת FRC. אני לא חושבת שיש הוכחה יותר טובה לגרינהאוס מפרויקט אחד שעשינו בווייטנאם שמול לנו מאות קילומטרים שם. זה היה מדהים לראות איך הם נכנסו לתוך הפרויקט הזה. זה גרינהאוס.